זה תשובה? אנשים אומרים אני בעל תשובה. מה זה בעל תשובה? אנשים לא יודעים מה זה בעל תשובה. בעל תשובה זה לא אדם שגנב וגזל ופשע ועשה כל הדברים הרעים, ופתאום הוא קם בבוקר ואומר אני בעל תשובה. למה? כי זה נוח לו. לא, זה לא בעל תשובה. בעל תשובה זה אדם שהתשובה כואבת לו, שהיה לו כל הדברים הרעים בצד השני, והיה לו נוח וטוב לו בזה, והוא עזב את הכל ושינה את החיים שלו, וכואב לו בזה שהוא עזב את זה. זה נקרא בעל תשובה. כמו שהרמב"ם אומר, עד שיעיד יודע תעלומות שהוא עשה תשובה. בעל תשובה זה לא אדם שגנב ורצח ועשה הכל ולובש כיפה והוא נקרא בעל תשובה. זה לא נקרא בעל תשובה. בעל תשובה נקרא, מה שאומר הרמב"ם, עד שיעיד יודע תעלומות השם, שזה יודע תעלומות שהוא עשה תשובה. ומה זה המהות של התשובה? שהוא מוסר נפש, שכואב לו, שקשה לו, שהוא רוצה להמשיך בדרך שלו, אבל הוא חוזר בתשובה. זה נקרא בעל תשובה. להתחבות אחרי הדת זה לא נקרא בעל תשובה. להתחבות אחרי התורה זה לא נקרא בעל תשובה. בעל תשובה נקרא מי שעושה תשובה מנפשו וכואב לו. וחשבנו לדקדק הערב ולומר, מה כתוב בגמרא? כתוב בגמרא, פיתחו לי כפיתחו של מחט, ואני אפתח לכם כפיתחו של אולם. מה הפירוש כפיתחו של מחט? מחט, אם נוגעים בה זה דוקר, זה כואב. התשובה צריכה להיות כפיתחו של מחט, שיכאב לך התשובה. שהתשובה תהיה כמו מחט כואבת. אם התשובה כמו מחט כואבת, זה תשובה. תשובה שנוחה לאדם, שהאדם מתחבא אחריה, תשובה שמתוקה לאדם, כי זה טוב לו, זה לא תשובה. זה לא תשובה אמיתית. עד יודע תעלומות, שהקדוש ברוך הוא מעיד עליו שהוא עשה תשובה מכל ליבו. ומה זה תשובה מכל ליבו? זה מסירות נפש. שאדם מוסר את נפשו, זה נקרא תשובה אמיתית. אדם צריך בכל כוחו. אנחנו נמצאים בזמן שהוא לא זמן פשוט בעולם. זה אחד הזמנים הקשים ביותר שהיו לעם ישראל. נחשוב, אנחנו אומרים את זה בשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות. נחשוב, כל אחד יסתכל על עצמו. יש למישהו ביטחון בחיים שלו? אין לאף אחד ביטחון. אדם לא יודע, לא ביטחון בבית, לא ביטחון בפרנסה, לא ביטחון בבריאות, לא ביטחון בכלום. הקדוש ברוך הוא הכניס את העולם למצב שיש חוסר ביטחון בכל דבר. כמה אנשים קמים בבוקר ולא חוזרים, עושים תאונות, עושים דברים קשים, אין ביטחון. האדם בריא, ברגע אחד כואב לו דבר קטן בכפו, הוא חולה, ואנשים בחודש ימים, בחודשיים, מתים מן העולם. אדם קם בבוקר, שולח את הילדים לבית ספר, יחזרו פרנסה, אדם יש לו עושר גדול, ברגע אחד מאבד את כל כספו. אין ביטחון בכלום. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הקדוש ברוך הוא רוצה שניישב את הדרכים שלנו. צריך לדעת, התורה הקדושה זה העיקר. אבל מה התכלית של התורה? שאדם מתנהג טוב. התכלית שלנו לא ללמוד תורה. התכלית שלנו שהתורה תשנה את המעשים שלנו שנהיה טובים. זה התכלית של התורה. הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה. למה? בכדי שהקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת, 3 עזים הם. כלב הוא עז שבחיות. בתרנגולים יש עז שבתרנגולים, בעופות. בבני אדם העז שבבני אדם, מכל אומות העולם, מי זה העם העז ביותר? זה עם ישראל. והשם נתן לנו את התורה שנתנהג בדרך מתונה. דרך ארץ קדמה לתורה. ספר בראשית זה הספר הראשון. למה? כי כל ספר בראשית זה דרך ארץ. דרך ארץ קדמה לתורה.